שלום לכולם, אם אתם מחפשים רחפן זול ולא יותר מדי יקר, לילדים או לעצמכם, יש לי בשבילכם רחפן מאלי אקספרס מצוין. דרון Z908 מקס. הרחפן הזה עולה 190 שקל באלי אקספרס. מה שמיוחד ברחפן הזה, שיש לו שמירת גובה ויש לו חיישנים. בואו נפתח אותו ונראה מה קיבלנו. זה חוברת של האפליקציה. הנה הרחפן. הוא מגיע עם תיק נחמד. תבינו שהכל ב-190 שקל, זה מטורף. והנה הרחפן, הרחפן ממש יפה. מה שמיוחד בו, שאין אותו ברחפנים רגילים, את זה, יש לו חיישן פה, יש לו חיישן, פה לא רואים כי הכנף מסתירה, יש לו חיישן פה, מהצדדים, משני הצדדים, והוא יכול להימנע ממכשולים. עכשיו אני אדגים. קיבלנו איתו 3 סוללות, עוד סוללה, ועוד סוללה, בפנים. עכשיו אני אראה לכם ספק מהאינטרנט, ספק אמין, שתוכלו להזמין. אתם נכנסים לגוגל, וכותבים אוקיי, נפתח לכם חלון כזה, ואתם מחפשים, מה שאתם צריכים לראות בשביל לראות ספק אמין, זה שאתם רואים, זה הנקודות. אתם צריכים שיהיה לפחות 5 כאן, ושיהיה ספק שבאמת יביא לכם את הרחפן, וזהו בעצם, זה הכל. טוב, עכשיו נדגים אותו טס, כל מי שרוצה לראות. אוקיי, זה רק חשוב לציין שזה הכפתורים, זה כפתור שאתם לא רוצים לגעת בו, זה כפתור שמשנה את היישום של הרחפן, ושתבינו שהכל ב-190 שקל, זה פשוט מטורף. עכשיו צריך להרים את השלט קדימה למטה. שנייה רגע. אוקיי, עכשיו נרים אותו בעצם. ותחשבו, כל זה בלי GPS בכלל. הרחפן יציב מאוד. תחשבו שאני לא נוגע בשלט. עכשיו נראה לכם את החיישנים. אני לוחץ בכפתור הזה. עכשיו אני אנע קדימה, אני אקח את השלט. רגע, רק שנייה. אני אנע קדימה, והוא עוצר. אני יכול לנוע שמאלה. אוקיי, זה קצת לא עבד, אבל